היי, כל כך הרבה נשים רוצות לרדת במשקל, אבל יש איזושהי בעיה שמונעת מאיתנו להצליח. יש שתי מילים מאוד תמימות שקוראים להם בא לי. בא לי לאכול משהו קטן אחרי ארוחה, בא לי משהו מתוק, בא לי משהו חמוץ, בא לי משהו ככה שיעיר אותי, ואנחנו אוכלות מכל מיני סיבות האמת. נשים רבות פוגשות אותי ואומרות לי, אלין תקשיבי, אני אוכלת כי לפעמים יש לי יום קשה ואני רוצה לפצות את עצמי. או שכאלה שאומרות, תקשיבי, יש לי בעיה של הרס עצמי. יש כאלה שאוכלות כי יש להם בעיות רגשיות. יש כאלה שאוכלות סתם כי משעמם להם. אבל האמת היא שתעזבו את כל הסיפורים בצד. אנחנו אוכלים כי יש לנו תאוות אכילה, שאותה אנחנו צריכים ללמוד לנהל. ועד שלא נלמד לנהל את תאוות האכילה ולשלוט בה, אנחנו נמצא את עצמנו שוב ושוב עולות ויורדות במשקל. קוראים לי אלין פימה, ואני מלווה מאות נשים להצלחה בירידה במשקל. אני עוזרת להן להכניע את אותה תאוות אכילה, ולפתח תחושת מסוגלות מופלאה, שמושכת אחריה קילוגרמים רבים מטה. אנחנו עושים שינוי בתודעה. שיטת חמשת הכוכבים שפיתחתי מובילה את הנשים בדיוק כמו שבורא עולם הוביל אותנו החוצה מהשיבוד במצרים אל החופש. השיטה הזאת מובילה נשים רבות מהשיבוד לאכילה, מהקשבה והפעולה מתוך מקום של תאווה, ממקום של די, אני לא יכולה לשלוט על זה, אני רוצה את זה, אני אוכל את זה. אז מהמקום הזה של השיבוד ושהאוכל מחליט עבורך, למקום שאת יודעת לנהל את האוכל, למקום של שחרור. סדנת חמשת הכוכבים, מיד עם סיום חג הפסח, תכף אחרי חול המועד, אנחנו חיים במציאות של חופש. אז שיהיה לכולם חג פסח שמח, ובעיקר חג חירות שמח.